הכרנו את חוק שימור האנרגיה. השינוי באנרגיה המכנית שווה לעבודה של הכוחות הלא משמרים. אנרגיה מכנית היא סך כל האנרגיה שיש לגוף. היא אנרגיית המהירות, כלומר האנרגיה הקינטית, ועוד כל האנרגיות הפוטנציאליות. בקורס שלנו הכרנו אך ורק שתי אנרגיות פוטנציאליות. אנרגיה פוטנציאלית של גובה, MGH, שקשורה לכוח MG, ואנרגיה של קפיץ, אנרגיה אלסטית, שהגודל שלה הוא חצי KX בריבוע, והיא קשורה לכוח מינוס KX. כוחות שהם כוחות לא משמרים, אלו כוחות שאנחנו לא יודעים עבורם את האנרגיה הפוטנציאלית. קיימים הרבה כוחות לא משמרים. אבל בקורס שלנו, לכל כוח שהוא לא KX או MG, אנחנו נתייחס כאל כוח לא משמר. שלבים לפתרון בעיה באמצעות חוק שימור האנרגיה. שלב ראשון, נזהה שתי נקודות. נזהה את הנקודה שעבורה אנחנו יודעים את כל המידע, כלומר יודעים את כל האנרגיה המכנית, יודעים מהי המהירות בנקודה, ויודעים מהי האנרגיה הפוטנציאלית של גובה ואנרגיה פוטנציאלית של קפיץ. ונקודה שנייה, נקודה שעבורה אנחנו נדרשים למידע. בדרך כלל המידע שנדרש לו בנקודה השנייה יהיה מהי המהירות של הגוף בנקודה הזו. שלב שני, נסתכל על המסלול בין שתי הנקודות. ונבחן אילו כוחות פועלים על הגוף במהלך המסלול. על הגוף כנראה יפעלו כוחות שהם כוחות לא משמרים. כלומר, מעבר ל-MG ו-KX, כנראה יפעלו עליו עוד כוחות. הכוחות האלו יכולים להיות מתיחות, כוח נורמלי. ברוב המקרים, אנחנו נגלה שהכוחות האלו לא עושים עבודה. ולכן העבודה של הכוחות הלא משמרים תהיה שווה לאפס. במצב כזה אנחנו נשווה את סך האנרגיה בנקודה ההתחלתית עם סך האנרגיה בנקודה הסופית, וכך נמצא את המידע שחסר לנו לגבי הנקודה הסופית. במקרים מסוימים אנחנו נזהה שהכוח הלא משמר שפועל על הגוף במהלך התנועה שלו דווקא כן מבצע עבודה. כלומר, כיוון הכוח לא מעונח לכיוון ההתקדמות. לדוגמה, כוח חיכוך. במצב כזה, סך האנרגיה המכנית לא נשמר, ואז האנרגיה המכנית בסוף, פחות האנרגיה המכנית בהתחלה, תהיה שווה לעבודה של הכוח הלא משמר, לדוגמה העבודה של אותו כוח חיכוך. כך נפתור בעיות עם חוק שימור האנרגיה.